אני רוצה. אלן מכריז, יאללה. אני מכריז בזאת על הקמת מדינת ישראל, מדינה יהודית. יום העצמאות 2012. אני גם רוצה להכריז. סני, תמיד אני יודע שיש לך את זה. רואים בכלל משהו? אני גם רוצה להכריז. יושב במחשב. אריאל! רגע, על המצלמה. לא! לא! זעריך. כזה בכיתה פתאום מישהו שם לו התו על האוזן. יא בן זונה, אני אזרח את התחת. יא בן זונה. זה חיים! כולם לחיים! איך יש לו קלוזאפ כזה על הפנים? חי, התחתנים שלי. קלוזאפ על הפנים. כל המצלמה! תעשה את זה עוד פעם! מישהו עושה את הרב דנו. רגע, אני רוצה להרים את זה היה. אוי! איי איי איי! אני חייבת, בבקשה. סני, אני ארצח אותך, לא. בבקשה. סני, אני חולה עלייך, נכון? זה המשקפיים המגניבים של אווה, זה המשקפיים המגניבות שלי, והנה אני! רואים אותי טופה? וזה המשקפיים המגניבות שלי. לא, בייב! משקפיים. בייב! זה בייב, ואנחנו יחד כבר חצי שנה. מה? סבם. בסטאז' נראית כמו היטלר. בוא נאפה לך שפם לבן. דימה. אתה סטמבר. דימה. דימה. יו, די, חפרת עם החיים שלך בזבל, חפרת. די. תמצא לימון, לא! בייב, אני אשפוך את זה. סוף סוף. יו! אביאל, הוא הסכים לזה לשפוך בירה. מה? לא, זוזו. דוחפת לו שפתיים. אני הבאתי אספרסו גב על צלע אחר כך. תמונת תקריב, אנשים! יו! הוא קלט את אביאל, זה עושה עכשיו ריבוע מסביב לפרצוף שלו. תגיד שלום. שלום. מי אתה? אני דניאל. דניאל? דניאל וודקה? בוא נשקיע את הסרט. אוקיי. מה יש לנו לספר לנו? שני מסטולים. אני משקיע את הטלטלים. זה וודקה! יו, אני שותה את זה, מאיפה זה יוצא? מאיפה זה יוצא, הנה. מירה, השיער שלי! שתיתי לו וודקה מהשיער! אל תדאג, שתיתי לך את זה. טלי! טל. תגידי את המצלמה הבאה. אוקיי, בוא. אתם לא פוטוגנים, בעליל לו. בעליל. סליחה, תתלהבי, 5 חודש בבית. שבוע וחצי. היה לי ואלן חצי שנה יחד, נראה אנחנו הזוג הכי ותיק פה. תאשימי את ליאור! ליאור בן זונה, אוקיי? נכון! תגיד לה את זה, תברך אותה. בן זונה. תודה. צ'ייסר. למה עליי אבל? צ'ייסר. צ'ייסר, תחזיקי, תשלם אותי ברמנית. אני רוצה לחזור. אני אצלח את זה. אתה יודע משהו מצחיק? נו, חיים שלך בזבל! די כבר. חפרת. היי! תכירו את אשתי המדהימה. אני מגיעה. לא, אל תלכי, ילדה, אל תלכי. אף אחד לא יושב חדש. 5 דקות. טל הזאתי, מה זה סקסית היום? נכון? אנחנו מגניבות, ויש לי לב מפמפם. פועם, לא מפמפם. לא, לב מפמפם. יואי, אני! איזה יפה אני! איזה מכוערת אני. הייתי לי שחורים בשיניים בגלל הקוביות. חולל כדורגל, את יודעת שגרים פה, נכון? היי. תחתף. איזה יפה יש להביא! נטלים!
תפסיקי לשתות עמוד שלך, תקבלי סטלה. תכלס, כן. אתה יותר מדי, או שהיא פשוט סתם עברה איזה אונס על ידי החבר בן 17 וחצי שלה! מה לי ילדך? את תהיי לידי? אני מתחיל להסתחרר בלה. סני השמנה נכנסת למקלצה של ילדים. יאללה! ונכנס להיריון! לא עוברת פה. וואלה, כן. אף אחד לא... רגע! אני לא עוברת. נתקע באמצע... בת כמה? אז תרגי! אתה תקשוש אותה גם! השקפה שלי קופצות. כן, אני מצלמת את זה, אני מסתכלת עליהם תוך כדי. הוטרדתי, ביי. איזה סרט פורנו! עזוב, תקשיב, שאתה מעשן את זה, יש לך גם טעם שכפוך בפה. אבל תלוי, יש אנשים שלא מרגישים, אני מרגיש נגיד, יש הרבה מהכאלה שנגיד. מה נראה לך? בוא נגלגל לך. הדבר היחידי שאני מעשן זה... דבר אליי. מה אתה מרגיש? מה אני מרגיש? לא, זה לא מדברת איתך. אני לא מדברת איתך. אני מרגיש מסטול, אוקיי? אוקיי, דבר. ואני מרגיש שאני הולך ליפול, אוקיי? ורציתי להגיד משהו אבל שכחתי, אוקיי? למה אני אומר אוקיי? אוקיי. לא, בוא נדחק. אוקיי! יואו! what's up? what's up? אתה קוראת על הדיון שאומרים מנל בטז? יואו, מנהל בצד הזה, קורס של האמא שלהם. יואו, סני! what's up? וואטס אפ! שמע ישראל עלינו, אדוני אלינו, אדוני אחד. מה, אתה פתיק? פיוטיק? מה טעום? מה זה קצב? אבל למה קצב עד למעלה? אבל למה קצב עד למעלה? סלי מה פרצוף. תביא תשכת. אנשים רוצים לזרום פה לבית מלון? וואלה, כן. כן, אני כן. יאללה, בואי. אני זורמת, אבל אין לי עם מי. יאללה, אריאל, אני אקח אותך ודימה. תפתחי את הדלת. אוקיי. תפתחי את הדלת. אני נכנסת. אני באה! תצא. המכניסה לא נכנסת לשם, עזבי אותך. עכשיו תורי. בא לי למות. יש פה ערכת טרגו, זה שוב פעם מתקן לאיבוד בתולים כמו שאני עשיתי, זוכרת? יואו! שאני פעדתי פתרות את הבתולים. לא, יצא מה זה לא יצא. אבא כזה. Bien, ¡Najuy! ¡Todos! ¡Todos esta mal y no puedo nada, ¿sí? ¡Sí! ¡Yo no quiero que se muera de pedo, ¿sí? רומניה וספרדיה, אני מבקשת על ידת רומנית, ספרדית ולכן זיין, ביי. אני לא מצליחה לשתות! אני רואה את אבא כזה משפיכה מהבקבוק עוד שנייה. יאללה, עכשיו נסתכל. אני חשובה פה. רגע, נהפוך את המסך. אוקיי, עכשיו נו לספק. מישהו יש סנדוויץ'? לאף אחד אין סנדוויץ'? אבא, בואי תעשי לי חשפנות באמא שלך. יאללה, אבא עושה לנו חשפנות. איי, אבא. בואי לפה! לא קר לה? הנה הצל שלי. שלום. מי שם את זה? אני. למה? תעיף את החרא הזה ושים סקרילקס. אתה גרוע בשפל. יאללה, תעיף את זה. אביאל, בוא שפל. אני לא יודע. אתה גרוע בשפל. אני צריכה ללמד את השפל. סקרילקס. בנג'מין. בן גרינג? יאללה. אבא. וואו! זה כאן, יש לזום. איפה הסווייט שלך, אבא? לא, אנחנו שישים בו בלילה. תביא לי שער, אוקיי? שער? אבל אתה לא שפרץ עליי, נכון? לא. אוקיי. אני. איך זה נראה? תראה לי איך זה נראה. בן גרינג! עכשיו אנחנו נתבודד לספר סיפור חיי. על מה אני אשב? אוקיי, אני טל,
וזהו. יאללה אפרו! אני מצלמת! שמע, אני ספורטאי. אריאל, תגיד לנו משהו. תגיד משהו. תגיד לי משהו. יאללה, אני שמח לראות אותה. תביא חיבוק! שנייה. בייב, שישאר לי סוללה אבל. שישאר לי סוללה. כמה זמן לא ראיתי אותך. 5 חודשים במעצר בית זה יותר מדי? נכון? דימה, תסכם את האירוע שקרה ברבע שעה האחרונה. רצתי אחרי דניאל. תודה, זהו. ביי ביי! דימה. יש לנו עוד חצי שעה לצלם, אנשים. חצי שעה? כן, אנחנו צילמנו פה איזה מלא סרטונים של זה. רציני? אני לא זוכרת. לא. אני מתאר לעצמי שאחד הסרטונים יתחיל מנדנדה ונגמר ברצפה שלו. היוש. אז שלא עד כדי כך מספיק. דברי למצלמה, מה עובר עלייך, אווה? אני... ספרי איך עבר הלילה. זה מתחיל ככה וזה עבר נגמר ככה. עליי טוב. איך אני רואה אותו? אני רוצה... טוב, אין לי מה לצלם. אתה יכול... אני יכולה לצלם. לא, מה, צילמת אותי? כן. יואו, זה מעניין. וואה. תמחקי את זה בדבר. אני מצלמת אותם, ואת כזה, הסתכלתי עליך, זה כזה זז, כשעשית כזה ככה, וזהו. אני מצלמת אותם, אם תגיד דימה. איכסה! צילמנו כבר 111 דקות, זה סרט שלם כבר. אתה כל הזמן רוצה שאני אדחוף לו דברים, זה לא בסדר. one guy one cup? one guy. לא ראית את זה? one guy. one guy one cup. גיא עשה סרט. נו. מה עשה? איש אחד, כוס אחת, אם לא הבנת. ואז... כן, ואז ספליט. ואז פיצוץ, אקספלוז'ן. אז כנראה ראית את זה.